אז ביקשתי מכן באינסטגרם לשאול אותי כל מיני שאלות שאני אוכל לעשות סרטון שהוא קצת יותר מעניין, שאלות שעדיין לא עניתי עליהן, שאולי תוכלו ככה להכיר אותי קצת יותר טוב. אז באמת שמחתי לראות שזרמתם איתי ויש מלא שאלות מעניינות ואנחנו נענה על זה עכשיו ביחד. אמרתי לעצמי שאני אתארגן תוך כדי שאני לא סתם אשב ואדבר. שמתי שמלה להרגיש קצת יותר טוב עם עצמי ואני אתחיל מהשיער. בגדול ביקשתי מטל שיביא לי מחליק וזה המחליק שהוא הביא לי, אז אני אעשה בייביליז סתם כזה להרגשה הטובה, ואז אני אתאפר ותוך כדי אני אענה לכן על כל השאלות. אני מקווה שהרקע יחסית בסדר ובואו פשוט נתחיל. אז השאלה הראשונה היא איך הצלחת למצוא את עצמך אחרי השירות הצבאי שלך, ואני אתייחס לזה ממש לשנייה כי החלטתי שאני אעשה סרטון בנושא. דיברתי על זה בסרטון האחרון, נכנסתי לספרי לשיער לפה. דיברתי על זה בסרטון האחרון וראיתי שככה הייתה הענות ורצו שבאמת אני אעשה סרטון על השירות הצבאי שלי, אז אני אפרט על הכל בסרטון הזה. אם יש לכם שאלות ספציפיות אני אשמח שתשאלו אותי פה למטה ואני הולכת לצלם את הסרטון הזה השבוע. שאלה הבאה, את עושה מחירות בבגדים מהארון? כן, אני עושה את זה באתר של עדן פז, אם אתם מכירות, היא פאשיניסטה, ושם בעצם יש לי את הדברים שאני מוכרת ואפשר לקנות. עשיתי מחירה גם באינסטגרם ל-Close Friends לפני חודשיים בערך, ובעצם מי שרצתה להצטרף אז אמרתי לה שתכתוב לי וצירפתי אותם ל-Close Friends ועשיתי מחירה של בגדים. מתי היית רוצה להתחתן? האמת שלו הרבה שאלות על חתונה ודברים כאלה. לא יודעת, כאילו אין לי ממש תשובה, הייתי אומרת עוד שנתיים כזה, נראה לי, כשאני אסיים ללמוד. כאילו אני לא בלחץ של חתונה, אני לא מהבנות הלחוצות. אני חושבת שזה לא נכון להתחתן כשעוד אין לך שום דבר בידיים. זו הדעה האישית שלי, כמובן שכל אחד ודעתו. אני חושבת ש... להתחתן, ואני עוד לומדת וטל עוד לומד, זה פחות הכיוון שלי. כמובן שאם טל היה מציע לי עכשיו הייתי מסכימה, כן, זה לא שהייתי אומרת לו לא, כי אני רואה את העתיד שלנו ביחד, אבל נראה לי האידיאל זה להתחתן עוד שנתיים בערך, כשאני אסיים ללמוד, לפחות שאני אהיה לקראת סיום, שאני כבר אמצא את עצמי. גם כאילו טל יותר מבוגר ממני, הוא כן מצא את עצמו, אז אני גם לוקחת את זה בחשבון. הוא כבר כאילו בעבודה שהוא יודע שהוא הולך לעסוק בה. שחררתי מוקדם מדי. אז כאילו זה... הייתי אומרת עוד שנתיים. במה היית רוצה לעבוד אחרי התואר? אז למי שלא יודעת, אני עושה תואר בתקשורת. כרגע אני לא יכולה להגיד חד משמעית מה אני רוצה לעשות, אבל נראה לי שזה לכיוון השיווק, אבל אני כן רוצה לנסות עוד, כאילו לראות איזה עוד דברים יש במקצוע שלי, כאילו להתנסות טיפה, הולך להיות לנו סטאז' שנה הבאה, אז זה עוד מוקדם להגיד. בגדול, תחום השיווק זה מה שמעניין אותי. איך את מסתדרת עם המשפחה של טל? מצוין, לשמחתי. אנחנו מסתדרים מצוין, גם הוא מסתדר מצוין עם המשפחה שלי, גם אני מסתדרת מצוין עם המשפחה שלו, שזה סופר חשוב בעיניי, לקשר שבאמת רואים לעתיד. אני גרה אצלו, אז עם ההורים שלו, בבית של ההורים שלו, אז אני חושבת שאם לא הייתי מסתדרת איתם, לא הייתי מצליחה לגור איתם באותו בית, ולשמחתי ההורים שלו הם הכי לא חטטנים, לא מתערבים, כאילו מדהימים באמת, אז מהבחינה הזאת זכיתי, אז זהו. את מקפידה על קלוריות וכאלה או שאוכלת מה שבא לך? בגדול אני אוכלת מה שבא לי, השאלה הזאת חוזרת על עצמה די הרבה, כי כאילו רואים שאני רזה, אבל אני אגיד לכם מה, אני לא מקפידה, אבל אני חושבת שכל דבר הוא טוב במידה. אז כאילו, הכל טוב, את יכולה לאכול שוקולד. אל תאכלי את כל החפיסה, תאכלי שורה, ואז זה סבבה. את יכולה לאכול חטיף, תאכלי חטיף אחד, אל תאכלי חמש ביום. אני אישית ממש מאמינה בעניין הזה של כמויות.
זה מה שכאילו אימא שלי הרגילה אותי מגיל קטן, שבאמת אפשר לאכול והכל בסדר, אפשר לאכול חטיף, אפשר לאכול פחמימה, אפשר לאכול פיצה. אל תסמי את כל המגש, תאכלי שניים, שלושה משולשים, ושאר היום תאכלי קצת יותר בריא, כאילו זה הכל עניין של איזון. כן, מבחינת הגנים, כן, אני יחסית הגוף שלי רזה, גם בלי כושר, אבל הבדיקות דם שלי גם מעולות, זה לא שאני רק רזה. אני עשיתי נגיד בדיקות דם לפני שכל הקטע הזה עם הקורונה התחיל, בוא נגיד לפני חודש, והכל יצא פיקס. פשוט כי אני באמת מקפידה לאכול כל דבר במידה. אם אני אוכלת מתוק, אני אוכלת, הכל טוב, אני מרשה לעצמי. אבל אחרי זה אני אוכל משהו יותר בריא בערב, אם בצהריים אכלתי ג'אנק. אז פשוט הכל עניין של איזון, וזה ממש חשוב בחיים בכלל, איזון. טל לא רוצה להציע לך, תשאלו את טל. חזרנו לעניין החתונה. לא, הוא לא רוצה להציע לי עדיין. מה הגיל המושלם לחתונה? וואי, מלא שאלות על חתונה. אני לא חושבת שיש גיל מושלם, כמו שאמרתי, אני חושבת שצריך להיות מוכנים לזה. כאילו להתחתן ולא להצליח נגיד להחזיק שכר דירה זה לא משהו שאני הייתי רוצה, או למנוע מעצמי מלא דברים כי עשיתי את זה בשלב לא נכון בחיים. אז פשוט אין גיל מושלם. אני אגיד, תמיד חשבתי שאני רוצה להיות אימא צעירה, ואני כבר בת 24, אז בוא נגיד השאיפה שלי גיל 27 כזה, להיות בהיריון אולי, כאילו כזה. גיל מושלם לחתונה, הייתי אומרת מ-25 עד 27-28 מבחינתי, כמובן. אבל אין, שוב, אין גיל מושלם. זה הכל קשור, תלוי ביחסים שלכם. זה ממש אינדיבידואלי, כאילו. אתם עדיין לומדים מהבית? כן, אנחנו לומדים מהבית, כמובן. זה לא כל כך כיף, אני לא אוהבת את זה, אבל מה נעשה? טוב, סיימתי עם השיער זריז, כי ראיתי שזה כבר מתחיל לקחת לי די הרבה זמן, ולא רציתי שזה יצא חופר מדי, אז אנחנו פשוט נמשיך לאיפור ונמשיך עם השאלות. טיפים להתמודדות עם המצב, מרגישה שקורסת נפשית. קודם כל אני שולחת לך חיבוק ענק. אני חושבת שהדרך הכי טובה להתמודד עם זה, זה להבין שזה פשוט לא תלוי בנו, והמצב הזה זה משהו שכולנו נקלענו אליו. וצריך להתמודד עם זה בדרך הכי טובה. פשוט לנסות להוציא את המיטב מהזמן הזה. אני יודעת שזה קשה, וגם יש ימים שאני שוקעת בדאון, אבל להשתדל לעשות דברים שאת אוהבת, להשתדל להעביר את הזמן עם המשפחה. זה הזמן להתחבר, להתקרב, להיות כולם ביחד. כאילו אין לי טיפ ספציפי שאפשר להגיד על המצב הזה, כי זה מצב מחורבן, אבל פשוט להבין שזו תקופה ושהיא תעבור. זו תקופה שכולנו נמצאים בה, את לא לבד. וזה היופי, כי אני חושבת שגם, נגיד ביוטיוב אני רואה מלא סרטונים של בנות שמספרות איך הן מתמודדות עם זה. אז זה באמת הזמן להיכנס, לראות את הסרטונים, את ככה אולי תרגישי שאת מתחברת למה שהבנות אומרות. וזה יכול לעודד, כי זה גורם להבין שאת לא לבד בסיטואציה. ושכולם עוברים תקופה קשה. מה התכונה שאת הכי אוהבת בטל והוא בך? אני אענה על החלק הראשון, מה אני הכי אוהבת בו. קודם כל שהוא מצחיק אותי, שאני חושבת שזה סופר חשוב ושאני סומכת עליו, שבלי זה שהוא מערכת יחסים לא יכולה להתבסס, אז מבחינתי זה מובן מאליו, האמון. תכונה שאני מאוד אוהבת בו מעבר לזה, שהוא חרוץ. הוא בן אדם מאוד חרוץ, הוא לא מפחד מעבודה קשה. מהרגע שהכרנו והוא השתחרר, יום אחרי זה הוא כבר התייצב בעבודה. וזו תכונה שאני חושבת שהיא מאוד חשובה בגבר. שיהיה לך על מי להישען, כאילו לא מבחינה כספית. כשגבר הוא חרוץ וזה מתחיל בעבודה, להביא פרנסה הביתה, לא ללכת, לא מעניין אותו לצאת ובילויים עם חברים עד שעות מאוחרות ודברים כאלה. ברור שאם הוא רוצה לצאת הוא יוצא, אבל זה לא העיקר אצלו, וזה משהו שאני מאוד אוהבת ומתחברת אליו. אני יודעת שזה בן אדם שאני יכולה להישען עליו בשעת צרה, שבעתיד המשפחה זה מה שיהיה אצלו במקום הראשון. וזה מה זה חשוב בגבר וביחסים. גבר שאת לא יכולה לסמוך עליו, ש
המשפחה שלו זה כל עולמו, ושהוא חרוץ והוא לא מפחד מעבודה קשה, זה לדעתי לא מישהו שאפשר לבנות אותו. משפחה, בית, בכל אופן לא מישהו שאני הייתי בונה איתו בית, וזה גם משהו שאני חושבת שמאוד למדתי מהיחסים איתו. אז מה בכללי הייתי רוצה בגבר? ומה הוא הכי אוהב בי? צריך לשאול אותו, אבל הוא לא אוהב להשתתף בסרטונים שלי, אז נראה לי שתצטרכו להשלים עם זה. מה היית משנה בעצמך אם הייתי חולה, ומה את הכי אוהבת בעצמך? זו שאלה קשה האמת. קודם כל אני לא יודעת אם את מתכוונת מבחינה חיצונית או מבחינה פנימית. מבחינה חיצונית בגדול למדתי להיות שלמה עם עצמי, דברים שאולי פעם הפריעו לי, היום אני פחות מייחסת לזה חשיבות. אם להיות קטנונית אולי הייתי עושה קצת בשפה למעלה, אבל אני ממש פוחדת מזה, שזה יצא מכוער ואני אראה כמו לא יודעת מה, וטל ממש לא מעודד אותי בקטע הזה, אז זה מוריד, כאילו מוריד אותי עוד יותר מלעשות את זה. אבל בגדול באמת אני שלמה עם עצמי, למדתי לאהוב את עצמי כמו שאני, שזה סופר חשוב. ומבחינה פנימית יותר, מבחינת אופי ודברים כאלה, אני יכולה להיות פזיזה, ואם יש משהו שאני רוצה, אני רוצה אותו כאן ועכשיו. וצריך לדעת להיות מאופקים לפעמים, אבל זו אני, וגם עם זה השלמתי כבר, אז לא נורא. מה דעתך על שינויים קוסמטיים או ניתוחים? בגדול אני חושבת שאם יש שינוי שאת יודעת שיגרום לך להרגיש טוב יותר עם עצמך, אז תעשי את זה. כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לאהוב את עצמנו ולאהוב את מה שאנחנו רואים במראה. ואם כמו שאני אמרתי, אם אני אעשה עכשיו קצת שפה למעלה ואני ארגיש טוב עם עצמי אחר כך, אז מה אכפת לי? או אם אני אעשה ציצי וזה יגרום לי לביטחון עצמי יותר גבוה כי אני לא אוהבת את זה שאין לי חזה, אז גם זה בסדר. כאילו שוב, אני אישית לטעמי האישי אני לא אוהבת כשזה מוגזם, אבל זו הדעה שלי, זה הטעם שלי. אני לא הייתי עושה המון ניתוחים שכבר כאילו יש קטע כזה שיש בנות, נגיד באינסטגרם שאני רואה, שכולם נראות עם אותו פרצוף. אותם השפתיים, אותם העצמות לחיים, אותם הגבות, השיטת, כאילו, הכל מאוד נראות כאילו אותו דבר, ואני לא אוהבת את זה. אבל אם יש משהו ספציפי שיגרום לך לביטחון עצמי יותר גבוה, אז ברור שתעשי את זה, אם את סגורה על זה, ואת יודעת שזה מה שיעזור לך. חופשי, אני בעד. אמן. רגע, מה את צריכה? יכול להיות שאני אצטרך פה משהו. צריכה את המקר. היוטיוברית האהובה עלייך. יש כמה שאני אוהבת. האמת שאני יותר אוהבת את היוטיוברית בארץ ולא בחול. יש ממש בודדות שאני מדי פעם צופה מחול. אני יותר אוהבת את התוכן שלנו. יש כמה, אני אגיד לכם את הטופ 3 שלי, את השלוש האהובות עליי. הראשונה זאת תום בר אמר, שלצערי כבר לא מעלה כל כך סרטונים כמו פעם, אבל היא מהראשונות שהתחלתי לצפות בה בתדירות כאילו גבוהה. אופרי רבן, שהכרתי את הערוץ שלה בשנה האחרונה וממש התאהבתי, אני ממש אוהבת את התוכן, אני חושבת שהיא מעבירה את זה בצורה מאוד מאוד מעניינת, באמת, כאילו אני מאוד נהנית. טוב, והאחרונה חביבה זאת לירון, לירונים, שאני בטוחה שכולכם מכירים, גם אחד מהערוצים הגדולים פה ביוטיוב, שאני כמה שנים גם צופה כבר בסרטונים שלה ומאוד אוהבת את התוכן, וזהו, זה הטופ 3. יש עוד כמה שאני אוהבת, אבל לא בתדירות כמו שאני צופה, ושלושת היוטיובריות שציינתי פה עכשיו. מה החלום שלך? זאת שאלה יפה, אבל אני חושבת שאין לי תשובה על זה כל כך, כי אין לי משהו, כאילו אין לי dream job שהייתי אומרת יואו, אני רוצה להיות דוגמנית, זה החלום שלי, להצליח בעולם בתחום הדוגמנות. החלום שלי הוא פשוט שאני אהיה מאושרת, באמת, שאני אעשה מה שאני אוהבת, שאחרי הלימודים הכל יסתדר לי טוב, שאני אמצא עבודה שאני אהנה ממנה,
שאני אתפתח פה ביוטיוב, שאני מאוד נהנית גם ליצור פה תוכן, שאני אתחתן, שיהיה לי חיים מאושרים, חיי משפחה מאושרים, זוגיות מאושרת, זוגיות טובה. זה מה שבעיקר ככה חשוב לי ומה שאני חושבת עליו, לא משהו ספציפי. מה היית אומרת היום ללרה של פעם? אני חושבת שהדבר היחיד שעולה לי לראש זה באמת שאף אחד לא שווה את הדמעות שלך. אם יש זוגיות שמשפיעה עלייך לא לטובה, אז פשוט לא להישאר במקום הזה, להעריך את עצמך. אני חושבת שזה לימד אותי הרבה, אבל הייתי צריכה לסיים את זה הרבה לפני. וזה מה שאני מבינה היום, אז כאילו איפשהו אני אומרת לעצמי, מצד אחד באמת אין אף אחד ששווה את הדמעות שלך, אין אף אחד ששווה שיפגע בך, את כאילו את כל כך פה והם שם, צריכה להעריך את עצמך. אבל זה בסדר, זה גם לימד אותי, אז כאילו איפשהו אני אומרת לעצמי, זה טוב שעברתי את הדברים שככה חיזקו אותי וגרמו לי להבין מה אני רוצה מעצמי בעתיד, מה אני רוצה מאנשים שקרובים אליי, מי אני רוצה סביבי, לא רק בזוגיות, גם בחברות, באנשים סביבי. האם את והבן זוג שלך מתמודדים עם משברים? הרי כל אחד שונה ולפעמים קשה להסתדר. ברור, אני לא חושבת שיש זוג שלא חווה משברים, ואם יש זוג שלא חווה משברים, סימן שאני לא יודעת, זה כאילו מוזר. אני חושבת שכל זוג חייב לחוות משברים כדי להבין אם בכלל אתם מתאימים להיות ביחד, כי מתישהו המשבר יגיע, גם אם עכשיו שנה אין משבר, מתישהו יבוא. ואם את רוצה איתו עתיד, את צריכה לדעת שאתם מצליחים להתמודד עם משבר. איך אתם יוצאים מזה? ברור שהיו לי תקופות עם טל שהם היו הכי דאון וגרועות, וראיתי את עצמי, זהו, כאילו אנחנו נפרדים. ויש תקופות מדהימות, כאילו, אז צריך לדעת איך לצאת מזה, וצריך לדעת להקשיב, שזה הכי חשוב. ויש ריבים, ויש ויכוחים, אתם שני אנשים שונים, האופי מתנגש, אין מה לעשות, אבל צריך לדעת להתמודד עם זה. אם את, נגיד, בזוגיות שאתם לא יודעים להתמודד עם משבר, אז כאילו, זו זוגיות שכנראה אין לה עתיד, מבינה? כאילו, זה בעיה. השאלה הבאה, איך את עורכת את התמונות, באיזה תוכנה? אז האמת שאני עורכת בעיקר בלייטרום, ופעם עשיתי על זה סרטון איך אני מעצבת תמונות לאינסטגרם. כן, קצת שיניתי כבר מאז, כאילו אני עדיין משתמשת האמת באותן תוכנות, קצת שיניתי טכניקות. אם בא לכן שאני אעשה סרטון חדש של איך אני מעצבת תמונות, אז תגידו לי. אבל בגדול זה בלייטרום, אפשר גם לקנות פריסטים מוכנים, אני קניתי פריסטים כי אהבתי את איך שזה יושב על התמונות, ובאמת זה יוצר יחידות, אחידות לפיד, והוא גם באמת נראה מיוחד יותר. שאלה הבאה, כמה זמן את וטל ביחד חושבים לקנות דירה משלכם? אנחנו ביחד 4 שנים, ואני חושבת שלפני שקונים דירה צריך לעבור לגור לבד, לסחירות, לראות שהם מסתדרים באמת, כי אנחנו גרים כרגע אצל ההורים שלו, וזה אמנם כן מבחן, אבל זה לא כמו מבחן לרגע האמיתי. אחרי זה אני אישית מעדיפה להתחתן, ואז ברור שאנחנו נחשוב על לקנות דירה. אני לא חושבת שיש זוג בארץ או בעולם, בארץ, בכל אופן יש מקומות שזה לא נהוג בהם לקנות דירה, אבל לא חושבת שבארץ יש זוג כלשהו שלא חושב על זה, אבל צריך לעשות את זה חכם ולא בכל מחיר. אני באמת, אם יש משהו שהבנתי, זה לא להיות מטומטם, ואני מתנצלת, כן? יש אנשים שעושים הכל בשביל לקנות דירה, יש להם אולי 50,000 בבנק, הולכים, לוקחים הלוואה חוץ-בנקאית, הולכים עם זה לבנק, לוקחים משכנתה, נכנסים לחובות, ומה? כאילו מה? ויש לך דירה שאת לא מצליחה לשלם עליה, יש לו חובות, את לא יכולה לקנות אוכל לילדים שלך, צריך לדעת להתנהל כלכלית נכון. אז אנחנו חושבים על זה, ממש לא בשנה-שנתיים הקרובות, יש זמן. אם הייתה לך אפשרות לעזוב את הארץ ולגור במדינה אחרת, האם היית עוזבת? אם כן, לא איזה מדינה? אז אני אשים אודם ואני חוזרת לשאלה הזאת דקה. חזרתי. אז אוי, איזה פאני אשר נראית יותר עם האודם. הייתי צריכה נראה לי להתאפר ואז לעשות את הסרטון הזה, אני כבר מצטערת שהתארגנתי ביחד איתכם. אז לא נראה לי שהייתי רוצה לעזוב את הארץ, אני מאוד אוהבת את המדינה שלנו עם כל הדברים שאני פחות אוהבת בה, אני עדיין מאוד אוהבת אותה.
גם פשוט מהבחינה שלא יודעת עד כמה הייתי מצליחה להיות רחוק מהמשפחה שלי במדינה אחרת. כן, איפשהו תמיד זה נראה כזה, אולי ארצות הברית, שזה נראה כזה ורוד וזה, ויכול להיות שהייתי עושה איזה רילוקיישן, כן הייתי רוצה נגיד לשנה, שנתיים אולי, לעבור רק בשביל לחוות חיים במקום אחר, גם באירופה, גם בארצות הברית. אני תמיד אומרת לטל, אם יהיה לך סיכוי לרילוקיישן, תגיד כן, אני באה איתך, כאילו אין פה שאלה, אנחנו הולכים, אבל... לעזוב לתמיד, לא הייתי רוצה לגדל את הילדים שלי נראה לי במקום אחר, אני מאוד אוהבת את המדינה. היעד הבא שלך כמובן לאחר הקורונה, יש כמה מקומות, אני ממש רוצה פריז, ליורו דיסני. אני רוצה יעד קיצי בסגנון יוון, כזה בטן גב, ואני ממש רוצה תאילנד, אבל זה אני לא יודעת כמה יצא לפועל, כשאני ותה לומדים, קצת יותר בעייתי. מה את חושבת על סרטוני המוקבנג, אני אומרת את זה נכון, אני לא יודעת, שיש ביוטיוב, והאם את רואה גם, אני לא מתלהבת מזה, כאילו, אם יש נושא שמעניין אותי שמדברים עליו, אז אני אכנס לראות, אני לא אכנס לראות את הבן אדם אוכל, אני לא יודעת כאילו, מה כיף בזה. האמת שגם אמרו לי, תעשי סרטון כזה, אתם רוצים? אני לא יודעת מה, לראות אותי אוכלת ומדברת על משהו? אני האמת מעצבן אותי הצליל הזה של האוכל שאני שומעת אותם אוכלים ולא עושים. אני מעדיפה שהם לא יאכלו, שהם רק ידברו. פחות מתחברת. בלימה בחיים לא תצאי מהבית. אני חושבת שאם להיות כנה, בלי טלפון. בלי טלפון. אנחנו מכורים, נראה לי שכולנו. מה תהיה הרכישה הראשונה שלך ברגע שכל הקורונה נגמרת? אין משהו ספציפי שכאילו אני ממש רוצה וזה. הזמנתי האמת מאלי אקספרס עכשיו כמה דברים שרציתי. הזמנתי סנדלים מספורי, הזמנתי חבילה מגילתי אתמול, כן, יום שישי, אתמול. כאילו אין משהו שאני כזה רוצה, יש חבילה, כאילו יש משלוחים, זה לא... אני אלך לאכול שיפודים נראה לי, זה מה שהדבר הראשון שאני אעשה. מעדיפה לחלום בגדול, ואם הצלחת פחות אז להתבאס, או לחלום בקטן ולשמוח שהצלחת יותר ממה שחלמת. לחלום בגדול, בנות, ברור שלחלום בגדול. אני באמת מאמינה שאם את חולמת בקטן, את אולי תצליחי, אם את תצליחי בקטן. את לא תצליחי הרבה מעבר לשאיפה שלך. ברגע שאת תשאפי בגדול, גם אם את לא תצליחי, את תלמדי מזה הרבה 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 יותר. ופעם הבאה תצליחי יותר, אז לא הצלחת עד הסוף. ואני בטוחה שלמדת מזה המון, והשגת מסקנות, ופעם הבאה תצליחי יותר. אז אני באמת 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 חושבת שתחלמו בגדול. את עושה משהו נגד מתים, לא משהו מיוחד, לא טיפולים איזה שהם קוסמטיים או כאלה. אני עושה טיפוח בבית, מסכות, סרום, סבון, מקפידה לשטוף, להוריד איפור. בחיים בחיים לא הולכת לישון עם איפור, זה סופר חשוב, אבל עשיתי לכם סרטון של שגרת הטיפוח שלי, אז תסתכלו, זה בגדול השגרה. ואני אסיים עם השאלה. איפה את רואה את עצמך בעוד 5 שנים? אז האמת שעוד 5 שנים אני רואה את עצמי כבר נשואה, אולי עם תינוקי, אם שום דבר לא ישתנה בחשיבה שלי. עושה את מה שאני אוהבת, מקווה שעדיין פה ביוטיוב, אולי עם כבר קצת יותר מנויים, קצת יותר עוקבים, קצת קהילה יותר גדולה. מאוד אשמח לגדול פה ביוטיוב. זהו, עושה משהו שאני אוהבת, בעיקר נראה לי באמת מקימה משפחה. זהו, זה מה שאני רואה את עצמי עוד 5 שנים. הכי חשוב מאושרת, עם חיוך. לפחות כמו עכשיו, אני מקווה. זהו, אני אסיים את הסרטון פה, אני מקווה שהוא לא יצא חופר מדי, אבל גם ככה אין לנו מה לעשות עכשיו, אנחנו כל היום בבית רואות סרטונים ביוטיוב, אז אני מקווה שתראו את הסרטון ותיהנו ממנו. אל תשכחו להשאיר לו לייק אם אהבתן אותו, ולעזור לי לקדם אותו, וכמובן מי שעדיין לא רשומה לערוץ, תירשמו. תעקבו באינסטגרם, כי גם לשם עולה כל יום תוכן ולייבים וכיף, כיף לנו שם, אז תצטרפו גם לשם. ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי, אוהבת אתכם.